נחזור לרעננה וניצור חדשים. רגע, אתה אומר שנברח מהבית? אני לא קורא לזה ככה. אני קורא לזה תוכנית ליצירת זיכרונות חדשים. אתה לא רציני. חיים היו שלמים ברעננה עד שאבא ואמא התחילו להגיש אותם לחורף. אבל זה כל כך דרסטי. צריך להזכיר לך את כל הדברים הטובים שהיו שם? אז אני באמת הייתה מאושרת ברעננה. רגע, אולי כדאי שנשאל על זה? טוב, בוא נשאל על זה. אני בטוח שמעלה כן הרבה במדינה. אנחנו בהפסקה. אז אנחנו תקועים כאן עד הבוקר. הרכבת לא עובדת כשהם חלישים. מה? אנחנו לא יכולים לחכות כל כך הרבה זמן? אולי אנחנו יכולות להעיר אותה? אולי אנחנו יכולות להעיר אותה! רעיון מצוין, שמחה. תודה. אוקיי, חבר'ה, הזיכרונות מהיום הגיעו ויש לנו הרבה מה לעשות. אני נראה גם המדע שהפעולת שיחה הייתה נוראית. כותבים לנו תסריט מדהים. אוי, שמחה בעצם עבודות הזלנינית כאן משמעת חלומות. אז איך נראה אותה? אפשר להפחיד אותה, זה תמיד קורה שהיא מתעוררת מסיוטי. להפחיד אותה? מה פתאום? אין מה מספיק להיום. אבל שמחה, עצם, אולי אני מכירה את הדרך פה למטה, אבל אני מכירה את רחלי. אנחנו נשמח אותה כל כך שהיא תתעורר מרושם. זה אף פעם לא קרה. אבל כן, זה שמח אותה. אוקיי, כן, ולשים תלבשות. ותזכרו לשחק על המצלמה. המצלמה זאת אחרת. ודיקציה. טוב, אנחנו עולים ב3, 2, 1. שבת שלום. השבת שבת פרשת תולדות. סליחה, בעצם. איזה שחקנית גרועה. הסניף מונה כ5 חניכים. יש לנו מדריכה חדשה, רחלי. רוצה להציג את עצמך? היי, אני רחלי ואני מרעננה ועכשיו עברתי לירוחם. היי, תראו, בלי חולצת תנועה. בלי חולצת תנועה, כאילו לא שמעתי על זה לפני. מה זה הדיקציה הזאת?